בשבת עוד עייפים מאוד, איך אפשר לבוא ללמוד? יום שני, יש פתאום שביתת מורים, אז אפילו אם רוצים מאוד מאוד, אי אפשר לבוא ללמוד. לה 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 רק בשביל 4 שעות לא כדאי לבוא ללמוד. וביום רביעי יש מבצע של חיל אוויר, כל היום יושבים לשמוע חדשות, איך אפשר לבוא ללמוד? לה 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 לה. חמישי, יום נפלא, המורה פתאום חלה, מבקרים אצלו 3-4 שעות, איך אפשר לבוא ללמוד?